כנס. אחד איתי. עברית, איפה כולם? הנה פה! שם! אנדרי! 3 שונים! הכל בסדר, אני מחלץ אתכם, תראו רגועים. יש. ראשון עלה. שני. שלישי איתנו. ודאי עולים רק 3. חיובי. הסטפה במסוף? פעם ראשונה? אז תראה, יחסית פשוט, כמו אוטו. בן גוריון, אתה יכול לראות את המסלולים שם הארוכים, המסלולים של נתב"ג. אתם הולכים לתל השומר, אני מניח ששם תהיה לכם קבלת פנים. שוף אחד שירגיש את אחד הלוחמים לפנינו, אז אנחנו נחד בתל השומר. כל הכבוד לכם. הדבר הכי חשוב בעולם.